יש חרטה שאסור להתחרט עליה. מה היא? חרטה שעשיתי משהו טוב, אל תתחרט עליו. עשית? תודה רבה. פגעו בך? אתה כואב לך. אבל אל תצטער שעשית טובה. ואומר אורחות צדיקים, יש מידה רעה יותר מכולם בחרטה. שאדם נתן לך מילה ואינו עומד בה. אני יצאתי משיעור בשדה עוזיהו. פה, הרב אלירן, תשמע מה זה העולם. בא לי בחור רב, אני חייב לדבר איתך. אני חייב אותך דחוף, רבנו, אני חייב אותך, אתה לא מבין, אני חייב אותך, מה קרה? חייב, לא שיחה לפה, שיחה קצת ארוכה. טוב, אמרתי לו, תקשר לארגון, תקשר, תפל בך. לא, החיים שלי, רבנו, זה שיחה, אמרת, שמע, אני כבר יוצא, אני כבר מהר. הרב, אני חייב אותך, תקשר. התקשר, תשמעו מה הוא מספר לי, סיפרתי את זה אתמול. הוא אומר, אני חולה מכוניות, היה לי אאודי A8. מחירון 340 אלף, פרסמתי אותה ב-320, בא לי קונה ב-300 אלף, אמר לי, אמרתי לו, אמר לי לא, 280. ראיתי שאני 4 חודשים לא מוכר את האוטו. המחירון בינתיים יורד, הפיתוח אני משלם, האוטו סתם עומד, אני רוצה למכור את האוטו. הוא אומר, בא לי בן אדם, ראה את האוטו, אמר לי ש-280 לקחתי, אמרתי לו כן. אמר לי להביא לך מקדמה 100,000, אני בא, יש לי פה 100,000. להביא לך 100,000? אמרתי לו לא. האוטו שלי, אמר מילה זה מילה שלך. בטוח, אמר לו 100%, מה נתתי לך מילה? זה מילה. אמר לו, אחי, אתה יודע, אני דלוק על האוטו, המחיר בא לי בול, בוא נסגור בלחיצת. אמר לו, מה אתה לחיצת? תן לי גם חיבוק, מילה זה מילה. אמר לו, מחר עשינו עברה, מחר עשינו עברה. עשיתי בדיקה, עשיתי הכל, אמר, רבר עליך, אני שלך, תירגע. אמר לו, קח 100, את היתר מחר. אמר לו, תביא, אני אומר, מה, אתה רואה אותי חם לכסף? תביא מחר, אני תביא מחר. מספר לי הבחור הזה, אחרי השיעור שהוא שמע, שדה עוזיהו, שאין מילה היום ומילה זה לא מילה, וכל מי שמתחרט על מילתו ולא עומד בה, מאבד את הברית שלו, מאבד את המילה שלו, לכן ברית נקראת ברית, מילה. שמילה זה כמו ברית, היא קודש, היא מוצאת ולא עמדת בה, זה כאילו פגמת בברית שלך, יותר גרוע. מתקשר אליו בבוקר, מישהו אומר לו, שלום. אומר לו, שלום. מדבר, משהו איץ' כזה, פרקוביץ' כזה, שמולוביץ' כזה. אומר לו, שלום עליך, שלום. אומר לו, האם האודי A8 אקטואלי? אומר לו, אקטואלי! ודאי. למה אתה שואל? אומר לו, שמע, זה בול מה שחיפשתי, ואני באתי מהרצליה פיתוח, הוא שמע הרצליה פיתוח, שמע חם על האוטו אקטואלי, אמר לו, כמה אתה רוצה על האוטו? אמר לו, האמת, זה מסכן, לא, אני ראיתי אותו, הוא מסכן. הוא אומר, שמע, רשום 320 מחירון 340, הוא אומר לו, החלטתי לא למכור את האוטו, כי אני רוצה מחירון. אומר לו, כמה זה מחירון? אמר לו, 340. עכשיו, הוא יש לו כבר 280, אמר, בוא ננסה, מה יכול להיות? אמר לו, תראה, עם האוטו נקי אני לוקח, אין לי בעיה של כסף, אני לא אתווכח איתך על כסף, בשבילי 10,000 שקל זה כמו מסטיק בזוקה. ההוא שמע ככה, בא לראות את האוטו נדלק, אמר לו, סגרנו? אמר לו, סגרנו. ההוא הבטיח לו בשעה עד 11-12 בא לעשות לו העברה של הכסף. זה בשעה 8:30 קיבל טלפון, ב-9:30 כבר נפגש, ב-10 סוגר העברת בעלות. זה גברי? זה אפילו לא נשי. מתנו, זה גברי? אתה היית עושה דבר כזה כפרה עליך? מה קרה לך? זה אולי בקלנסווה עושים דברים כאלה, לא פה. תראה מה מספר לי הרבנו, זה אחרי השיעור בשדה עוזיהו, אולי בשיחת טלפון, מה מספר לי? הוא אומר לי, אתה לא מאמין, מכרתי את האוטו 340, הבאתי אוטו חדש מהחברה 500,000. אחרי שנה ו10 חודשים שמתי ביד 2 את האוטו למחירה. אמרתי, אני אמכור את האוטו. בינתיים, עד שאני אמכור את האוטו, האוטו יישב בחנייה.
אני נוסע לחוץ לארץ, אני ואשתי מטיילים באיים הקריביים, אכלנו ג'וקים, שתינו מיץ נחשים עם רוטב חילזון. הוא אומר לו, אתה לא מאמין. הוא מספר לי, והוא כזה מסכן בצער. הוא אומר לי, חזרתי לארץ, אני רואה 400 הודעות ושיחות קוליות שלא עניתי לסוכן ביטוח. מסתבר שבזמן שאני בחול נגמר לי הביטוח של האודי. אני פותח את הטלפון, אומר שאני נוחת, אני רואה זה, אני רואה איתורן. משדה התעופה עד לבית שלי שאני גר, 35-40 דקות נסיעה. ראיתי בעיניים שחורות, פחדתי להתקשר, רציתי רק לראות את הבייבי שלי עומדת בחנייה. הרב אלירן נשבע לך, הוא אומר לי, הגעתי לחנייה, אין אוטו. הסתכלתי במחירון לב ויצחק, כמה שווה אוטו? 340 אלף שקל. אומר, דרשת את השיעור שמי שאין לו מילה, והמילה שלו לא מילה, מאבד את העניין של המילה שלו בעולם. הוא אומר, אני אכזבתי יהודי עם האוטו, את הסכום שהכזבתי וקיבלתי, איבדתי אחרי שנתיים. תת המילה לבן אדם, תעמוד במילה שלך.